מה קורה אחים שלי? הסרטון הזה מיועד לאדם אחד ואדם אחד בלבד. קוראים לו קובי שימוני סבלימינל. זה היה סרטון שהייתי אמור לעשות אותו מזמן, אבל היה לי הרבה אגו, ואני אעשה אותו עכשיו. אני עושה אותו פה, בחי, ולא בטלפון איתו, כי יש לי כאן מיליון עוקבים, והעוקבים האלה כולם משפחה, ובתקופה האחרונה אני מקבל עשרות אלפי הודעות עם שאלות, אז הנה, אני אעשה את זה מולכם כמו גבר, ואנחנו נסגור את הסיפור הזה פעם אחת ולתמיד. קובי, אח יקר שלי, אנחנו היום יותר זמן בסכסוך ממה שהיינו ביחד. אני רוצה לשים את כל הדבר הזה בצד ולהגיד, אין לי שום דבר נגדך. ההפך הוא הנכון. אני מאוד מתגעגע אליך. אני מתבייש שאני לא מכיר את הילדים שלך, ואני לא מכיר אותם, ואתה לא מכיר את שלי. וזה המצב שהגענו אליו, אני ואתה היינו כמו אחים. אני מאוד מתגעגע לאותו קובי, שאם היינו רבים עם החברות שלנו, היינו עושים להם ככה, אבל היינו רבים אחד עם השני, לא יכולנו לישון בלילה. אותו קובי שחרשתי איתו כל במה בעולם, שהגשמתי איתו כל חלום שהיה לי, כל פנטזיה, לא בצורה מינית, כן, שלא תתבלבלו, לא עם קובי בכל מקרה, כל פנטזיה, ואם כבר מדברים בצורה מינית, אותו קובי שהתעוררתי איתו מחובק במלונות בלוס אנג'לס אחרי הופעות, אותו אחד, אני מוכן לשים את כל החרשה בינינו בצד, לא רוצה לדבר על כלום, למרות אתה קראת דברים עליי וכעסת, ואני קראתי דברים שאתה אמרת וכעסתי, ואני יצאתי נקניק, כי שאבא שלך נפטר, לא באתי ללוויה, ולא באתי לשיבה, ואני מודה בזה. אני יכול לתת מיליון תירוצים, התירוץ האמיתי הוא זה שהיה לי קורונה, אבל יכלתי לבוא גם ל-30. לא באתי. ואבא שלך היה כמו אבא שלי. במקום זה כתבתי פוסט ויצאתי מידי חובה, כמו שאומרים. אבל הנה, אני מספיק להגיד גבר שטעיתי בדבר הזה בענק. לא נכנס איתך לפינות מי צודק, מי לא צודק, מה נכון, מה לא נכון. אני לא מבקש ממך קאמבק, כי זה לא מעניין אותי. אני לא נמצא שם. אבל, שתדע אחי, שאתה כן חשוב לי. אתה חלק מהחיים שלי, תמיד היית, תמיד תהיה. ואפילו שאני לא מכיר את הקובי הזה, לא מכיר אותו, אני מכיר את קובי שלפני 15 שנה. שתדע שלקובי ההוא אני מתגעגע מאוד, מאוד. הוא היה אח שלי, הוא לא היה חבר שלי. והנה, אני אומר את זה כאן מול כולם. אני מושיט את היד שלי לשלום. תאמין לי, חוץ מהמלחמה על ארץ ישראל, לא רוצה להילחם באף אחד יותר. לא מחפש מלחמות. אוהב אותך, אחי. מקווה שתקבל את ההתנצלות הזאת. נוכל לשים את הכל אחור, מאחור. הנה, שאלו אותי מה לגבי הופעה. לא מעוניין בשום הופעה. אם יום אחד נחליט לעשות הופעה, זה לא יהיה בברבי, זה יהיה בפארק הירקון, מול עשרות אלפי אנשים שבאמת צמאים וגדלו על זה, וזה יהיה בשבילהם. ומה שאני עושה עכשיו, אני עושה בשביל כל אלפי ההודעות שקיבלתי בתקופה האחרונה, אני עושה את זה למענכם, באמת. שמת הכל בצד, נמאס לי, נגמר לי, לא בסכסוך הזה יותר. אם קובי רוצה, אני כאן, באמת, בלי חרטה, בלי אגו. זה הכל, שם הכל בצד, וכדי להראות לך שאני שם הכל בצד, איך החולצה שלי? יפה? יאללה, עם ישראל חי אחי, אוהב אותך.